שלום לכם, שבוע טוב, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-31 ביולי 2016, יום ראשון של השבוע שהוא באמת יום מצוין, הוא יכול להגיע אלינו ולהביא לנו להישגים בכל התחום של הקריירה והעבודה, הוא יום חשוב לתכנן דברים קדימה, הוא יום חשוב להבין שזה תקופה שבה אנחנו צריכים בעצם לזרוע את הזרעים, שלום גם לך ג'ורג'ה, בבקשה בואי, כן. לזרוע את הזרעים לעתיד, זה יום טוב לזריעה. אנחנו צריכים להיות משוחררים מהרגיל היום. קצת פחות להדק את הכפתור על החולצה, לתת לעצמנו לא להיות לפי התקנות והחוקים ולחשוש מהכל, אלא פשוט לזרום ולנסות דברים באופן חדש, באופן אחר, באופן שונה, וככה להגיע להישגים היום. יש לנו חיזוק מזה גם על ידי ירח בסרטן 150 שבתאי, וגם ונוס במשולש לאורנוס, שמדבר על זה שאנחנו צריכים להתחדש ולנסות דברים אחרת, גם בתוך מערכות היחסים שלנו וגם בדרכים שבהם אנחנו משיגים כסף בחיים. הדבר היחידי שאני צריך להזהיר אתכם היום, הוא שאם אתם נשארים מאוחר בלילה ערים, מתחילה מולות לפלוטו, זמן שבו אנחנו מאוד דרמטיים, מוצאים הכל מפרופורציות ויכולים מאוד להתרגש מדברים שלא שווים את זה, אז רק לשים לב לעניין הזה. שיהיה לנו שבוע מצוין. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר, להתראות.